שלום, הגענו למשימה החמישית והאחרונה של השיעור שלנו, שבה אנחנו נמצא מקסימום מקומי במערך, זה בעצם שימוש קצת יותר מעניין לנושאים שלמדנו בשיעורים הקודמים. אז נזכיר שבשיעורים הקודמים למדנו לבצע כל מיני פעולות על מערך, שינינו מקומות של איברים, החלפנו מקומות של איברים, ולמדנו על חיפוש בינארי. שזו בעצם הסתכלות קצת שונה על מערכים ועל הפעולות עליהם, ואיך אפשר בעצם להקטין את הבעיה ולחפש בכל חלק של המערך בנפרד. אז המשימה שלנו היום היא למצוא מקסימום מקומי במערך. כלומר, בהינתן מערך של מספרים שלמים, אשר מתחיל ונגמר במינוס אינסוף, אנחנו צריכים להחזיר איבר כלשהו, לא משנה אם זה הראשון או האחרון, או פשוט איזשהו איבר, שהוא מקסימום מקומי במערך. אז מה זה בעצם מקסימום מקומי? נסתכל על מה שאנחנו מכירים בפונקציות. בפונקציות, מקסימום מקומי זה בעצם נקודה שהערכים שלפניה ואחריה הם יותר קטנים ממנה. עכשיו, לא בהכרח שכל הערכים לפניה ואחריה קטנים ממנה, כמו שפה אנחנו רואים שיש את המקסימום מקומי כאן, אבל יש את המקסימום מוחלט שהוא יותר גדול ממנה. אבל עדיין שניהם נקראים מקסימומים, מפני שהאיברים שממש לידם, שהם יותר קטנים מהם, גם לפני וגם אחרי. אז מה זה בעצם יכול לומר לנו במערך? מה המשמעות של מקסימום מקומי במערך? בואו ניקח רגע לחשוב על זה. איך נדע מתי איבר הוא מקסימום מקומי? בדיוק כמו בפונקציה. הוא צריך להיות יותר גדול מהאיברים לפניו ואחריו, או במקרה הזה, בדיוק מאיבר אחד לפניו ואיבר אחד אחריו. איך זה יכול להתבטא בקוד? נגיד איזה תכונות האיבר במקום ה-i צריך לקיים בשביל להיות מקסימום מקומי. אז בקוד זה יראה ככה. האיבר במקום ה-i צריך להיות יותר גדול גם מאיבר אחד אחריו וגם מאיבר אחד לפניו. כלומר, האיבר במקום ה-i צריך להיות יותר גדול מהאיבר במקום ה-i ועוד אחד, וגם שזה האיבר אחריו, וגם האיבר במקום ה-i מינוס אחד, שזה איבר אחד לפניו. בואו ניקח דוגמה. במערך הזה, אילו מקסימום מקומיים יש כאן? נשים לב כמובן שמינוס אינסוף זה מספר שהוא בעצם יותר קטן מכל המספרים, ולכן 10 הוא גם יותר גדול ממינוס אינסוף וגם יותר גדול מ9, ולכן הוא מקסימום מקומי. איזה עוד מקסימום מקומי יש לנו במערך? יש לנו גם את 7, שהוא יותר גדול מ1 ויותר גדול מ4. אז אלו בעצם שני המקסימום המקומיים שיש לנו. עכשיו בפונקציה שאנחנו רוצים לכתוב, אנחנו נצטרך להחזיר אחד מהם. גם אם נחזיר את 7 וגם אם נחזיר את 10, זו תהיה תשובה נכונה. אבל אנחנו צריכים להחזיר אחד מהם. בשביל שנבין את הבעיה יותר טוב, אנחנו נפתור אותה עכשיו באו של n. בואו ניקח רגע לחשוב איך ניתן לפתור את הבעיה באו של n. או של n בעצם מאפשר לנו לעבור על כל המערך. אז זה מה שנעשה, בעצם נעבור איבר על המערך, ועבור כל איבר נבדוק האם הוא מקסימום מקומי במערך או לא. ואם הוא כן, אז נחזיר אותו, כי אנחנו יכולים להחזיר כל איבר שהוא מקסימום מקומי שאנחנו רוצים, ולא איבר ספציפי. איך נדע אם איבר הוא מקסימום מקומי במערך? בדיוק כמו שעשינו. אם הוא מקיים שהוא יותר גדול מהאיבר לפניו והאיבר אחריו, אז נחזיר אותו. נתחיל לכתוב את הפונקציה. יש לנו כאן שני מקרי קיצון. אם נתחיל לעבור על המערך מההתחלה ועד הסוף, אז נראה שהאיבר הראשון שלנו הוא מינוס אינסוף.
והוא בטוח לא מקסימום מקומי, כי הוא בעצם המספר הכי קטן. אז אנחנו נתחיל ישר מהאיבר הראשון במקום האחד, ולא מהאיבר במקום האפס. כי האיבר במקום האפס הוא מינוס אינסוף. מה המספר במקום האחד צריך לקיים בשביל להיות מקסימום מקומי? האיבר במקום האחד תמיד גדול מהאיבר במקום האפס, כי האיבר במקום האפס הוא מינוס אינסוף. אז בשביל להיות מקסימום מקומי, הוא צריך להיות גדול מהאיבר במקום השתיים. ואז הוא יהיה גדול משני השכנים שלו. אז זה בעצם מקרה קיצון ראשון שיש לנו. אז נבדוק כאן. אם האיבר במקום האחד גדול מהאיבר במקום השתיים, במקרה הזה אם 4 גדול מ-7, אז הוא מקסימום מקומי. במקרה שלנו 4 אינו גדול מ-7, לכן הוא לא מקסימום מקומי. בדיוק כמו שיש לנו את האיבר במקום האחד שהוא מיוחד, יש לנו את האיבר במקום הלפני האחרון, כלומר במקום האורך מינוס 2. גם פה האיבר במקום האחרון הוא מינוס אינסוף, ולכן האיבר במקום הלפני האחרון תמיד גדול ממנו. במקרה שלנו 10 תמיד גדול ממינוס אינסוף. בשביל ש10 יהיה מקסימום מקומי, הוא צריך להיות גדול גם מהאיבר לפניו וגם מהאיבר אחריו. כלומר, מספיק לנו לבדוק רק כשהוא גדול מהאיבר לפניו. בקוד זה ייראה כך. אנחנו צריכים שהאיבר במקום האורך מינוס 1, כלומר האיבר הלפני האחרון, יהיה גדול מהאיבר לפניו. כלומר ש10 יהיה גדול מ-9. אם זה מתקיים, אנחנו נחזיר כי זהו האיבר המקסימום מקומי. כל שאר המספרים באמצע הם לא מקרה קיצון, אז נוכל פשוט לעבור עליהם. אז בעצם נעבור עליהם בלולאה. נתחיל מ-i שווה 2, כי את i שווה 1 כבר בדקנו, ונלך עד לאיבר הזה, שהוא על לפני האחרון. ועבור כל אחד מהם נבדוק האם הוא מקסימום מקומי. כדי לבדוק האם הוא מקסימום מקומי, נבדוק את שתי הבדיקות, האם הוא גדול משני השכנים שלו. ואם הוא גדול גם מהשכן שאחריו וגם מהשכן שלפניו, נחזיר אותו פשוט, כי הוא המקסימום המקומי. וזהו, ככה בעצם סיימנו את הפונקציה שלנו. אני מקווה שזה עזר להבהיר את מטרת השאלה ומה בעצם מבקשים איתנו. אז איך בעצם ידענו בטוח שתמיד יש מקסימום מקומי במערך? אנחנו יודעים את זה כי המערך מתחיל במינוס אינסוף ונגמר במינוס אינסוף, וכל המספרים בו חיוביים. אז זה אומר אם נגיד יש רק איבר אחד במערך, אז הוא בטוח יהיה המקסימום המקומי. כי הוא חיובי ושני השכנים שלו הם מינוס אינסוף. וזה בעצם נכון עבור כל אורך של מערך. בגלל שהוא מתחיל במספר שהוא מינוס אינסוף ונגמר במינוס אינסוף. כלומר, מספר מאוד קטן ונגמר במספר מאוד קטן. אז אנחנו יכולים להסיק מהתכונה הזאת משהו מאוד מעניין שיעזור לנו לפתור את השאלה בדרך אחרת בסיבוכיות יותר נמוכה. נסתכל נגיד על האיבר 9. אנחנו רואים שהאיבר 9 הוא יותר גדול מהאיבר לפניו ויותר קטן מהאיבר אחריו. נתמקד בזה שהוא יותר קטן מהאיבר אחריו. בעצם נוצר לנו מצב פה שיש לנו קצה אחד שהוא יותר קטן מהשכן שלו וקצה שני שהוא מינוס אינסוף, כלומר גם מספר מאוד מאוד קטן. זה בעצם מבטיח לנו שבטוח יש מקסימום מקומי בחצי הזה של המערך. זו תכונה מאוד חשובה שתעזור לכם בשילוב הידע הקודם שקיבלנו בתרגילים הקודמים, לפתור את השאלה הזו בסיבוכיות של לוגן. אז המשימה שלכם עכשיו היא לפתור את אותו התרגיל, כלומר אתם מקבלים מערך של מספרים שלמים וצריכים ושהמערך נגמר ומתחיל במינוס אינסוף, וצריכים למצוא מקסימום מקומי כלשהו בדיוק כמו שעשינו עכשיו, רק שעכשיו פתרנו את השאלה בסיבוכיות של O של N,
כי עברנו על כל המערך, ואתם תצטרכו לפתור את השאלה בסיבוכיות log n. תוכלו להשתמש בתכונה שעכשיו הראיתי לכם, בידע שקיבלתם מהתרגילים הקודמים בשיעור. בהצלחה.